אתה איתי? שנייה, כן. אחי, אני איתך. בקיצור, רק אל תגיד לנדב, בסדר? מי זה נדב? נדב? אני לא בקשר איתו כבר איזה שנתיים, לא דיברנו. בסדר, אבל הם מכירים, אז ליתר ביטחון אני אומר. אוקיי. בקיצור, תשמע, היא אמרה לי משהו, שנתן למה לי... הוא היה איתה הם היו ביחד? אני לא יודע, לא משנה, זה לא העניין. היא אמרה לי משהו שנתן לי בוסט לכל המערכת יחסים. מה היא אמרה? פשוט נצבע באורך. שנייה רגע, אחי. היא אמרה לי, בקיצור, היא אמרה לי, כן. אנחנו דומים, אבל שונים. זה כמו מה שנדב תמיד היה אומר לי. נדב, אתה רואה? למה אמרתי לך? אל תדבר על נדב. אבל הם מדברים עליך עכשיו. בסדר, אבל נדב אומר את זה. אתה לא אחי, מבין? תעזוב אותו. תעזוב אותו, אחי. עשו לו בס עכשיו, לא? אין לי מושג.